העולם שלי עולם הפוך, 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 ומלא הפוך. אני יודע מה אתם אומרים לעצמכם. אתם בטח אומרים לעצמכם מה אתם אומרים מיד? שולה, מה שולה? סליחה שולה, בתיאבון. בקיצור, ילדים וילדים, כמו שסס שלי תמיד אומר, אף פעם אל תהיה שמח במה שאין לך. ריקוד הצ'וקו, צ'וקו, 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 ריקוד הצ'וקו, צ'וקו, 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 יש ריקוד כזה, כזה. אין ריקוד כזה. יש ריקוד כזה. יש. יש. שש. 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 בג'ונגל שבג'ונגל יש חבורת אפריקאים שהמציאו